היי, שלום לכם וברוכים הבאים, מה שלומכם? אני שמח לצרף אתכם לסרטון נוסף. היום אני מכין מתכון קינוח שנקרא זביונה. זביונה זה מעדן איטלקי, מבוסס על חלמונים. אני אצרף אליו בתחתית תותים, עכשיו העונה של התותים. עדיין יקרים, אבל שוב, מדובר כאן בכמות קטנה. כמות שאני אכין היא מתאימה למשהו כמו שתי מנות בערך. ובואו מיד נצא לדרך ותראו מה אני עושה. עכשיו ראשון שאני עושה, אני לוקח משהו כמו חמישה תותים, חותך אותם, חוצץ אותם, גס כזה, ובערך צריך להכין משהו כמו חצי כוס. ואני מכניס אותם לתוך קערה קטנה. ומוסיף להם כפית אחת של סוכר. ואני מערבב קלות בעדינות, לא לפגוע במרקם של התותים, ואני מניח את זה בצד לבערך כחצי שעה עד שעה, לא יותר מזה. אוקיי, מה שאני עושה עכשיו, אני לוקח קערה, שם אותה ללהבה הכי קטנה של הגז, מכניס לתוכה שלושה חלמונים. לחלמונים אני מוסיף שלוש כפות של סוכר. אחת, שתיים, שלוש. ורבע כוס של יין יבש. רצוי שזה יהיה יין לבן. לחלמונים ולסוכר אני מוסיף רבע כוס של יין יבש. זה אמור להיות יין לבן, אני אנסה, אולי זה יצליח גם עם יין אדום. מאוד מקווה. ואני נותן ערבוב ראשוני קל עד שהם מתמזגים. ועכשיו אני מדליק את הלהבה, להבה נמוכה. רגע. עכשיו כאמור אני מתחיל בערבוב. ערבוב בלתי פוסק במשך כ-7-8 דקות. תוך כדי זה שהביצים על הלהבה הכי נמוכה בגז. מערבב ומערבב ומערבב. לא אגיע אתכם בכל הערבוב, אבל בשלבים המתקדמים יותר. אוקיי, אז מה שאנחנו מקבלים כאן זה תערובת שהולכת ומסמיכה. אתם יכולים לראות את המרקם שלה, שהוא יותר ויותר סמיך, אתם רואים? וזה המצב שאני רוצה להגיע אליו. במשך הזמן אני מרים טיפה מעל הגז, לא שם ישר עליו, אבל ממשיך לערבב עד למרקם הרצוי לי. או
מסמיך ועוד מסמיך, ככה במשך כ-7-8 דקות. יכולים לראות את הצבע, אני מעריך שאם זה היה יין בהיר יותר, אז זה היה ממש צהוב. אחר 7-8 דקות אני מגיע בדיוק למרקם שרציתי, זה המרקם, ואני יכול לגשת להכנת המנה. תן לזה קצת להתקרר. עכשיו נותר רק להכין את המנה עצמה. אני לוקח קערת קינוח כזאת, יוצק לתוכה חצי מכמות התותים, ופשוט עם כף ממלא מהקרם מלמעלה. עכשיו אם יש לכם ברנר כזה, אפשר גם לצרוב קצת את הקרם מלמעלה, והוא מקבל כזה מראה יותר אקזוטי. אז הנה לכם, המנה מוכנה, נכין עוד אחד, השני, יכול להיות שהספיק לי אפילו לשלושה. אתם רואים, זה בדיוק מתאים לכמות של שתי מנות. יש איזה ריח חזק של יין. שוב, אני לא יודע אם השתמשתי ביין הנכון. אז יש לנו כאן, כמו שראיתם, ניצול של התותים. תחכו שהם יהיו יותר זולים, היום נדמתי, זה עולה 25 שקלים לקילו, אז קניתי כמות קטנה. והנה לנו שני קינוחים, קצת התעסקות עם ההקצפה, אבל שווה להקציף ידנית. אז יש לנו כאן, איפה אנחנו? הנה, כאן קינוח לתפארת לעונת החורף, זוויונה עם תותים. מקווה שנהנתם מהסרטון, תודה רבה לכם על הצפייה, ולהשתמע במתכונים הבאים. ואם אתם רוצים לעקוב, אתם כבר יודעים מה לעשות, פשוט תירשמו כמנויים באתר היוטיוב שלי, וככה תוכלו לעקוב מכאן. תודה ולהתראות. אני רק עושה לכם קלוז-אפ, נגביר את התיאבון.